אבי נפטר צעיר. ברמה האישית יש לי געגוע, אבל ברמה הלאומית יש לי געגוע גדול יותר. אני לא חושב שאני פגשתי אי פעם אנשים שמייצגים את הציונות המעשית יותר מאבא שלי. בהיותו נער בן 16, עם עוד שני חברים, עזבו את בית הספר והצטרפו לחווה של אלכסנדר זייד. ב-1973, אבא שלי נבחר להיות מנכ"ל מרחב שלמה. ממשלת ישראל אישרה לי אישה אחת בארץ, בזכותו של ראובן אלוני. כרטיס טיסה, פעם בחודש לאילת, לטבול. הטיולים לסנטה קטרינה ולאבו רודז. נסענו עם אבא שלי בטנדר אבק. כשהחליטו להחזיר את סיני, הייתה עצבות גדולה בבית. מצד שני, ההבנה הברורה שזה למען השלום. השילוב הזה של אמא שלי כאישה מאוד משכילה, ואבא שלי שהוא איש האדמה והשטח, השילוב הזה השילוב מנצח.